ייתן אדוני את אויבינו הקמים עלינו ניגפים לפניהם. הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה, וישמרך והצלחה בכל עשה ידיהם, ידבר שונאינו תחתיהם, וידבר בכתר ישועה ובעטרת ניצחון. נקויה בהם הכתוב כי אדוני אלוהיכם הולך עמכם להילחם לכם עם אויביכם להושיע אתכם, ונאמר אמן. ושבח אבותינו אברהם יצחק ויעקב, יוסף, משה ואהרון, דוד ושלמה, הוא יברך וישמור וימצוא ויחמול וירחם על החטופים והחטופות בתוך שאר אחינו בית ישראל, הנתונים בצרה ובשביה, בעבור שהקהל מתפלל בעבורם. הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם, יוציאם מחושך וצל מוות, אוצרותיהם ינתק, למצוקותיהם יושיעם, יושיבם מהרה לחיק משפחותיהם. ידון אדוני חסדו ונפלאותם לפני אדם, ויקוים בהם מכך שכתוב, ובדויי אדוני ישובון, ובאו ציון ברינה ושמחת עולם על ראשם, ששון ושמחה ישיגו, ונסו יגון והנחה, ונאמר אמן. ישמר חבותינו אברהם יצחק ויעקב שרה רבקה אחרי ולאה, הוא יברך וירפא את כל הפצועים והפצועות, בעבור שאנו מתפללים לרפואתם. בזכר זה הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם, להחלימם ולרפותם, להחזיקם ולהחיותם, וישלח להם במהרה רפואה שלמה מן השמיים, רפואת הנפש ורפואת הגוף. אשתה ועגלה בזמן קריב, ונאמר אמן.